מה קורה חברים? ואנחנו בסרטון חדש, עוד פעם של בייבלייד, וזה עוד סרטון של מתן החיון ולא על אוברבורד. והיום, כאן היום יש לנו בלייד מיוחד במינו, שזה לא אינור, כפי שאתם רואים. רגע, לוסט לוינור הוא ככה. לוסט לוינור, תסתכלו, אני אראה לכם, הוא שמאלי. תסתכלו איך הוא מסתגר. קניתי אותו בנתניה. אפשר לקנות אותו בפירת האדום בארץ, אפשר לקנות אותו באזורים במרכז העיר, באבי בנתניה, חנות צעצועים שבנתניה. אני קניתי אותו אצל בני דודים שלי בנתניה, אצל אבי בנתניה, ששם הוא מוכר בלייד. ותסתכלו איך הוא מסתגר. וופ, עשית. רגע, איזה איזון, תסתכלו. רואים איזה? רואים את הטירוף הזה? בואו נראה. ראיתם? הוא חזק דווקא. אוקיי, מקווה שנהניתם מהסרטון. אם נהניתם מהסרטון, תרשמו תגובה למטה, תירשמו לערוץ, תעשו סאב בלייק, ויאללה ביי.